תעשה לנו ריקוד. תרקוד. מה אתה עושה? מה אתה... אאו, הביצה! צלם אתה מצלם. שלום גייז וברוכים הבאים לזיון היומי שלנו. היום אנחנו נזיין את יאלי. הלו בראדר, אני זיין גדול. טרילילילילי. אבל אתה מתרחק ממני. היום חברים אנחנו חוקרים את הכוס שלי. שקט! what the fuck את קוראים? אמרתי לך לי. מה זה? תגיד תודה. הוצאתי אותך ממנו. מה זה? די! אבל די ללך. יו! נודר זה דילדו של סוסים. מה זה? זה פוף, הוא מתפוצץ כזה. אוקיי, אני ראויה לייב? אדבר לי. אין טעם לטריקות, תולה תתי לו פתי. אתה מקליט? אתה מצלם? צלם. הנה! גרי את הפלטק! תוציא אותי! שלום גייז וברוכים הבאים לזיון היומי שלנו. היום אנחנו נזיין את גר. אני זיין גדול. טרילילילילי. היום חברים אנחנו חוקרים את הכוס שלי. what the fuck? מה זה? מה, כמה פעמים הייתי חצי אותך? מה זה? יו! נודר זה דילדו של סוסים. זה פוף, הוא מתפוצץ כזה, הוא עושה בום. אוקיי, אני ראויה לייב? אדבר לי. צלם. הנה! איך, יעשו לי! אבל צלם אותו. יאללה. בוא לחיבור. יש פה פופי בטוטי. אז זהו חברים, זה הוולוג שלנו היום. אני יכול לתת סאב ולייק לערוץ, וכאן טרייב סטול הבא. תוציא אותי! אל תזכרו לתת בסאב ולייק. חץ קיו. בן, תעשה צ'יז. איזה תנועות של מזרחים. מה זה? למה הוא זורק העיקרים? יאללה, תוציא את עצמך! חברים, היום אתם רואים אנחנו טסים כאן בחלל ואתם מוכנים? אנחנו מגיעים בעוד 3, 2, ביום, מה איתכם חברים? אז חברים פה, הבחור הזה בדיוק זיין את עם אמא שלך ועשה פשע. אני וחבריי מצאנו אותו וזיינו. אח שלי! מה זה? לא, אני לא מת. איך? זה ג'ימה נקונדה! בן, מבטיח שאתה מפריע אותי, בן. אני לא מסתכל. מה זה? אני יוצא מהמשחק. אני לא צריך אני יוצא מהמשחק. איזה ילד פחדן. זה יואו, איך ניבלתי. My name is ג'ון סינה! למה הוא מקפצץ? יאללה! נודע נדר, מה זה? שמע, יסיר לנו לחיים. ג'ימי אנקונדה. דיזסטר! אלוונצ'ר! זה? אין שם כלום. לא, הוא עושה גנגן סטייל, מה זה? מה זה? בלנדר! מאחוריך!
נמאס לנו, אנחנו נלך מפה, ביי! תגיד, צלם אותי עכשיו עושים ככה קופץ וחוזרים. יאללה, הביתה! וחוזרים. קסם עריכה. There's a star! Light! Waiting in the sky! He likes the color midas! But I fancy blue אם תגיד וקופצים, בום, דוד בקלט. אלמנג'יר! אתה מגזים. קפוץ. איך זה? אין שם כלום. לא, הוא עושה גנגן סטייל, מה זה? מגיע! מה זה בלינדר? עכשיו בינה נראה לי הבלינדר, קוסומו. מה זה עושה לי גנגן סטייל? מה זה ג'ני? מה זה? מה זה? יאלי, אל תתקרב! יאלי? ילדים! או! מאחוריך! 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 שמיין הכל! נראה לי יאלי מת. יאלי? יאלי? טוב חברים, נראה לי נמאסנו, אנחנו נלך מפה. בוא תספר לנו על המקרה של האיש ג'לטין. בוא אני אגיד לך בקרה, אני טבעתי בתוך הג'לטין, השארתי בקרימיני מיני זן בנזיני במקום רחוק וברח, כמו פוסית. תודה רבה על הריפורט. כאן אני בן, סיימנו להיום. יאללה, הביתה! וחוזרים. קסם עריכה. What the fuck? ספיידרמן, ספיידרמן. תשמעו, אני סתם הסתובבתי לי במקום, ופתאום מה אני רואה? בנזיני! זה לא בנזיני, זה רונלד שלו. בוא. מה זה? מה זה? מה זה? אני רוצה אש, אחי, הוא מוציא אש. מה זה? שרוטה. בן של זונה! סיימנו להיום. יאללה, אבדוש. איזה כיף. אוויר פסח. אוויר נעים. ג'ימי אנקונדה.